אז למעשה ויטמין D נוצר בעורנו כתוצאה מקרני השמש שפוגעות בעור שלנו, שזוהי למעשה פעולה פוטוכימית של קרני העור שנקראים UVB. הם צריכים להיות באורך גל של 290 על 320 ננומטר על הקודמן 7 דהידרוקולסטרול. למעשה על העור שלנו קיים חומר פרקורסור המקדם לויטמין D, כמו שציינתי, שנקרא 7 דהידרוקולסטרול או פרו-ויטמין D3, אוקיי? שהוא בעצם הקודמן, כמו שציינתי, לויטמין D. למעשה השם מרמז על כך שמדובר ברכיב ממשפחת הכולסטרול. ה-7 דהידרוקולסטרול מצוי בעורנו, הוא למעשה רגיש לקרני השמש שפוגעות בעור שלנו. קרני השמש שוברות את הקשר בטבעת השנייה של הכולסטרול, וכך נוצרת הריאקציה הראשונה בייצור של ויטמין D. אך עדיין לא נוצר ויטמין D פעיל, D3 פעיל, אלא פרקורסור קודמן לויטמין D3 שנקרא פרי D3, שבהמשך בצורה ספונטנית נוצר ויטמין D3 שעדיין לא פעיל ביולוגית. מהאפידרמיס, שכבת העור שלנו, הוא נספג למחזור הדם על ידי חלבון קושר ויטמין D, שנקרא בקיצור DVP, כלומר ויטמין D binding protein, אוקיי? שמשם הוא מגיע אל אזור הכבד. ולאחר שוויטמין D הנ"ל הגיע לכבד ממקור אנדוגני, כלומר מקור פנימי, כלומר מחשיפה לשמש בעור שלנו, או גם ממקור חיצוני, כלומר יכול להגיע גם כן מהמזון שלנו או מתוספי מזון. למעשה בכבד שלנו ישנו אנזים שנקרא 25 הידרוקסילאז. כלומר האנזימים מתחברים לקבוצת ההידרוקסיל, ה-OH, בעמדה מספר 25 של ויטמין D. וכך למעשה נוצר התוצר הראשוני של ויטמין D שנקרא 25 הידרוקסי ויטמין D. שהוא למעשה התוצר הראשוני כפי שציינתי לויטמין D, אך עדיין לא מדובר בתרכובת הפעילה ביולוגית. יש לציין כי זמן מחצית החיים של התרכובת הנ"ל, של ה-25 הידרוקסי ויטמין D, היא ארוכה מאוד, כלמעשה 3 עד 4 שבועות. ולכן משתמשים בתרכובת הנ"ל לבדיקות דם, לבדיקת רמות הוויטמין D בדם. אמנם לא מדובר עדיין בצורה פעילה, כפי שציינתי, הפעילה ביולוגית, אך היות וזמן מחצית החיים שלה הוא 3-4 שבועות, כלומר זמן מחצית חיים ארוך, משתמשים בה לבדיקות דם, להערכת מצבים של חסר בוויטמין D או עודף בוויטמין D. בהמשך, ויטמין D עובר מהכבד לכליות. שם מצוי אנזים נוסף שנקרא 1-אלפא הידרוקסילאז. האנזים הנ"ל מתחבר להידרוקסיל על מיקום מספר 1 של ויטמין D. כך שלמעשה אנחנו מקבלים תרכובת כימית הקרויה 1.25 הידרוקסי ויטמין D, או קלציטריול, שזו למעשה צורתו הפעילה של ויטמין D. יש לציין כי כמו ויטמין D3, כך גם ויטמין D2 עובר שינוי הידרוקסילציה כדי להיות פעיל ביולוגית, למרות שוויטמין D3 שמקורו בעולם החי, כלומר מקבלים אותו מזונות מהחי כמו דגים שמנים וכולי, או מוצרי חלב שמנים, יעיל יותר מוויטמין D2 שמקורו בעולם הצומח, כגון פטריות או מקורות צמחיים שניתן לקבלו. בהמשך ויטמין D נקשר לרצפטורים הקרויים VDR, כלומר קולטן לויטמין D. בגלל השונות העונתית, עוצמת אור השמש שפוגע בעורנו, שפוגע בכדור הארץ, ויטמין D יורד בתקופת החורף ועולה בתקופת הקיץ. היום יש לציין שהרבה אנשים גם בתקופת הקיץ וגם בתקופת החורף מסתגרים להם בבתים ובעצם אינם חושפים את אורם לקרני השמש, וכך נוצר מצב של חסרים בוויטמין D. עם זאת, קיימות עדויות לכך שהמטאבוליט העיקרי של ויטמין D שציינתי מצטבר בתאי שרירי השלד שמספקים מאגר פוטנציאלי גם בתקופת החורף.